המשך הפסקה בעולת רעיה. אי אפשר לעולם לסבול את האור של שיר השירים בשבועות. מוכרחים להסתיר את גודל היקר ברות. הרב מתכוון למה שהוא התחיל בתחילת הפסקה, שהאור של מיר שבועות אין כל העולם כולו כדאי לו. כן? זה משהו מעל המציאות הרגילה שהעולם יכול להכיל. ואנחנו יודעים שהמשפט הזה, אין כל העולם כולו כדאי, נאמר לגבי שיר השירים. כן? לא, אין כל העולם כולו כדאי. כיום שניתן בו שיר השירים לישראל. אז לפי זה היה מתאים שנקרא את שיר השירים בחג שבועות. הוא אומר, אי אפשר לעולם לסבול את האור של שיר השירים. לא אנחנו יכולים לעמוד כבר בזה. מוכרחים להסתיר את גודל העיקר ברות. מדוע זה נקרא להסתיר, ספר רות? אפשר לומר שכוונת הרב למה שכתוב בספר רמא הבנים שמחה. שרות היא בעצם המון המון הסתרה. רות באה להראות לנו את... הופעת נשמתו של דוד המלך, וכל הסיפור המיוחד הזה של רות, ירידה לחוץ לארץ, ואחרי כן החזרה, והגיור, והסיפור המיוחד שהיה עם בועז, ומישהו אחד לא רצה את רות, ובסוף בועז כן רצה את רות, וכל מה שקרה שם, זה, כמו שאומר רבנים שמחה, היו אנשים שאומרו, מי זה, מישהי שאפילו יש עליה, היו כאלה מערערים, אמרו, מי אמר שדורשים מואבי ולא מואבית, מזה יבוא המשיח? מזה, מההסתרה הזאת, דווקא ככה מסתתר אור עליון בכל הסיפור הזה, עד שנמצא, מצאתי דוד עבדי, כן, בנותיך הנמצאות במואב ככה, זה דבר שנמצא. אז זה ההסתרה. רות היא הסתרה של עולם עליון שכלפי מי קורא את הספר, חושב שיש פה כל מיני דברים טבעיים. אז מוכרחים להסתיר את גודל העיקר ברות מחמת גודל האור העצום שמופיע. השמחה והתענוג מתאחדים בהרכבה ממוזגת, מאוחדת ומורכבת ברוב שלום ונועם עליון. שמחה ותענוג זה מדרגות עליונות מאוד שזוכים אליהן. שמחה, כמו שאמרנו פעם, כשמדרגת מעל העולם, המדרגה השמינית, המדרגה היום החמישים ביחס ל-49, זה המדרגה שנותנת שמחה. תענוג זה, זה הרגשה פנימית עליונה, שאדם מתענג מהחוכמה העליונה. אז השמחה והתענוג מתענגים בהרכבה ממוזגת. זה יום מאוד מיוחד. חוכמת התורה מושפעת, אז ודאי שהחוכמת התורה מביאה לנו תענוג, כן? והשמחה הזו שמתגלה, זה, הקדוש ברוך הוא עשה את כל התפאורה הזו של ביום שמחה, יש לנו יום טוב גדול שמופיע בהשלמת העולם. אז יחד שמחה ותענוג, שתי, שתי הצדדים האלה, כן, של יום גדול ושמח במציאות, בשמחה, במדרגה העליונה, ועוד אור התענוג הגדול של התורה הקדושה שאנחנו מקבלים. אז הם מתאחדים בהרכבה מוזגת יחד, יש דרים, זמנים שיותר מתעסקים בתורה, זמנים שמתענגים. הכל ביחד. מאוחדת ומורכבת ברוב שלום ונועם עליון, כן? על ידי השלום אפשר לאחד בין כולם, בין המדרגות האלה. רוח הקודש מתגלה בכל לב. כשיש התאחדות של מדרגות כאלה עליונות, של השמחה ושל החוכמה, חוכמת התורה, אז נולד מזה רוח הקודש. מתגלה בכל הלב רוח הקודש. רוח הקודש זה איזה רוח עליונה של חיים שמתגלה, ומקום החיים הוא בלב. לכן רוח הקודש מתגלה בלב. רב אברום זצ"ל אמר פעם ש... מה זה רוח הקודש? יש הרבה אנשי רוח, רוח זה סגנון חיים מיוחד. כשמתחברים לקודש, אז זה מגיע רוח הקודש. הרב זצ"ל אומר שיש הרבה ביטויים לרוח הקודש. צריך לגלות כל מיני ביטויים. אז לענייננו, השמחה והתנוג הזה מולידים בנו חיים מיוחדים לתוך ליבנו, וזה מתגלה בכל לב. העולמים הרוחניים מתמלאים זיו ונערה. מעניין שהרב זצ"ל לא אומר פה העולמות הרוחניים, אלא העולמים. זה נראה שהוא רוצה להתייחס לעולמים בלשון זכר. כן, הכל משפיע. העולמים הרוחניים מתמלאים זי ונערה, כן, שהם נוהרים, שדבר לא רק שהוא שלם, אלא הוא גם זה, נוהר. הכל שש והכל רועד, כן, לשון חזל, ארץ ירה ושקעתה. כן, הדבקות הזאת בין שתי מדרגות שונות, הכל שמח והכל רועד מגלה, הרי אדם מגלה את העוצם המדר... במדרגה העליונה שאנחנו נמצאים. ארץ ירעה ושקעתה, כן, על מתן תורה אחת ראשון חז"ל. כנסת ישראל מתעלה, עד עכשיו דיברנו על התעלות העולם והשפע העליון. עכשיו מדברים על התעלות כנסת ישראל, שמיד נראה איך הרב פה מגדיר או מתאר את כנסת ישראל. גם מציאות עליון מתעלה, מתעלה, מסביר הרב, הרוחניות הישראלית של כל הדורות, כן? כונס את השם ישראל לא רק בדור הזה, לא רק בתשפ"ב, אלא של כל הדורות, זה כנסת מלשון כונס. אז גם היא מתעלה, כמו שאדם צריך לתת שיעור. אז הוא לומד, <תקופ> לפעמים הוא הולך בעצם למקום יותר גבוה ללמוד משם כדי להשפיע. גם כנסת ישראל שמשפיעה עלינו את הרוחניות, גם היא יש לה איפה להתעלות במדרגותיה. כן, של, של כל הדורות ושל כל העולמים זו כנסת ישראל, עולה למרומיה. אז מעבר להתבקרות העולם יש עוד עלייה בחג השבועות, עלייה של כל כנסת ישראל, שואבת את האור ממקורו, מאיפה שמגיע האור, גם שהיא מקבלת. פיה מלא נעימות, כן? כנסת ישראל משבחת את השם. בעמוד הבא, יש את הקדמות מילים. אומר הרב צבי יהודה, המנהג לומר הקדמות קודם שיתחיל הכהן לברך על התורה, והיה אומרו בהתלהבות קודש רוממה ביותר. אנחנו יודעים שהרב צבי יהודה לא היה מרבה במילים כאלה של התלהבות, ופה הוא אומר על הרב בצל, היה אומרו בהתלהבות קודש רוממה ביותר. וכידוע שמרן הרב חרל"פ נדבק ברב באמירת ההקדמות. בשם רבי נחן אומרים שאפילו הניגון הוא מיוחד מאוד, הניגון של הקדמות מילים. הוא ניגון דומה לשיר האיחוד, אבל הוא לא אותו דבר. אז זה פי המלא נעימות, היא שואפת אל תוכה את כל התענוגים של, של הבשמים שבאדנים, כמו שחז"ל אומרים, נתמלה כשהגיע שפע החוכמה, הגיע הדיבור האלוקי של עשרת הדיברות, התמלא כל העולם כולו בסמים. אז כנסת ישראל מקבלת את זה, גני האדנים מפיחים ריחם הטוב. זה בא לומר שכשהם מתעלים מאוד מאוד מאוד, אז הריח, כן, זו מדרגה מאוד מאוד עליונה. כל הנשמת אליה אליה, אומרים חז"ל מכאן שצריך לברך על הריח, כן? ריח מבטא צד מאוד עליון בחיים שלנו, שלא נפגם בצד דעת, כשיש... ולעתיד לבוא ועריכו ביראת השם, כן? תאיר רוח חוכמה כזו שאי אפשר להריח. אז זה המדרגה העליונה שאנחנו מצליחים להתעלות אליה בשבועות. דומה למה שהמשיח יריח, כל אחד עכשיו בירכה קשבת מערך. מנעים מערב, כל הנשמה תעל אליה. כן? שחז"ל דרשו את זה על ריח. הרצון מתעלה, השכל מתרחב, כן? שוב, עד עכשיו... בהתחלה בפסקה דיברנו על העולם. עכשיו, על התעלות כנסת ישראל, אז הכוחות העליונים שלנו, שזה הרצון והשכל, בכתבי הרב, מדבר על שתי, בסוף כרך א' של עינייה, שתי הכוחות האלה, אחד ביחס לשני. הרצון, כמה שהוא עליון, מתעלה, עוד כמה, מי לא רוצה לרצות יותר ויותר. השכל מתרחב, שהוא יוכל לקלוט, מתפשט ומתמלא, אורים, אורים גדולים, כן? שפע השכל. טוב ונעים, נחמד ואהוב, יום שמחת גילנו, כן? אנחנו שמחים ביום הזה. יום מתן תורתנו, יום הביקורים, יום החמישים. כלומר, במילים האלה מבוטאים הרעיונות שאמרנו בשתי הפסקאות. יום מתן תורתנו, השפע השכלי הגדול שהגענו, יום הביקורים שהעולם הגיע לשלמותו הגדולה. יום החמישים שמאיר המדרגות מעל המציאות הזו. ורמוז פה גם בחמישים במקומות אחרים ברב, שאנחנו גם מגיעים חמושים עם כל המדרגות שעבדנו עליהן בספירת העומר.